היי, אני אורי, וביחד עם בת הזוג שלי הילה הקמנו את חמ"ל תותים. מיזם אזרחי שאוסף ציוד שטח, אוכל חם ויבש, ותרומות עבור חיילים שנמצאים בכל גבולות המדינה, ומשפחות שפונו מביתיהם. החמ"ל החל לפעול כבר ביום השני למלחמה, וביחד עם עמותת הבסיס של מייקל לוין ארזנו מעל 1,000 חבילות של ציוד ו-800 מנות של אוכל חם, שהפצנו למעל 530 יעדים. בזכות המון אנשים טובים שסובבים אותנו, החמ"ל הצליח לגייס עד כה תרומות בשווי 400,000 שקל. החמ"ל מצליח לענות את צורכי החיילים והמשפחות בצורה הטובה ביותר בזכות הקשר המתמיד שאנחנו מקיימים איתם. אנחנו קולטים את ההזמנות מהחיילים שנמצאים בשטח, והם היחידים שיכולים להגיש בקשות לסיוע. צוות החמ"ל שלנו מורכב ומתנדבים בכל רחבי העולם, ונהגים אשר ביחד איתנו מקדישים את עצמם עבור רווחת החיילים. חמ"ל תותים, מילה, מירב, כל החברים, תודה רבה על כל מה שאתם עושים בשבילנו. אוהבים אתכם מאוד. אנחנו פותחים בקמפיין גיוס המונים כדי להמשיך ולהרחיב את הפעילות שלנו. מהלך המלחמה הבהיר לנו שזו תהיה דרך ארוכה ומשמעותית, ואנחנו כאן כדי להישאר. בזכות כושר ההפצה של החמ"ל, הביקוש לציוד מצד החיילים עולה, וכדי שנוכל להמשיך ולספק לחיילים את מה שהם זקוקים לו באופן המהיר ביותר, אנחנו צריכים לוודא שמלאי הציוד שלנו יישאר זמין ומגוון ככל שאפשר עבורם. עד היום החמ"ל היה ברובו מבוסס תרומות מיידיות של ציוד, והשאיפה המרכזית שלנו בפתיחת הקמפיין היא לאפשר בסיס כלכלי שוטף ליוזמה שלנו. אנחנו פונים אליכם באופן הכי אישי שאנחנו יכולים. תעזרו לנו להמשיך בפעילות שלנו שעושה כל כך הרבה טוב לחיילים ולאנשים שצריכים אותנו בתקופה הקשה. כל עזרה שאתם יכולים לאפשר לעצמכם תתקבל בהם. אוהבים ומערכים התותים. תודה רבה לארגון הבסיס של מייקל לוין, תודה רבה, שימחתם אותנו מאוד, שמרו על עצמכם. אלופים. תודה רבה לכל התורמים ולחמ"ל תותים, גדוד רותם. תודה רבה.